לקחת תורה ולעשות את השיא השקר, לקחת לעשות הלכות ללעג וכלס, להרוס את מערך הכשרות, להרוס כל דבר שבקדושה, לקחת ולהרוס אותו בידיים, מה שקר יותר גדול מזה? פשוט נורא בעיון. ואנשים שומעים אמת, וזה בדקדק להם. אני אומר להם, חברים, תקשיבו היטב, אתם מסתכלים עליי פה, אולי אני נראה לכם מוזר, שחור לבן, פינגווין. על מה שונאים אותי? ספרו לי, הנה אני לידכם פה, אתם רואים, אני מדבר, אני לא נושך, אני אפילו אהוב. אני בסך הכל מגיש את מה שהתורה מגישה, אני לא יודע לעשות כלום. אני יודע לעשות משהו בחיים שלי? מה אני יודע בחיים שלי? נער אנוכי, ולא ידעתי לדבר כי נער אנוכי, אני לא יודע כלום. כל החבורה הזאת שהיו נמצאים איתי. איזה בתים בנו, איזה מטורפים הם היו, איזה עבריינים, איזה משוגעים על כל המוח. כמה חבר'ה שמסתובבים סביבי, רבותיי, זה אלפים, שההורים שלהם בהתחלה כעסו עליי, מה עשית לבן שלי? עשית אותו דוס, והיום הם עוזרים לי, הרב, אתה, וואי, וואי, חיצלת את הבן שלהם. כי אמת, רק מרוויחים ממנה. הרחוב בנוי ומבוסס על שקר. אתם יודעים, חז"ל אומרים שאפילו הגנבים, בחבורה שלהם חייבים אמת. אתם יודעים, בחבורות של הפשע, אוי ואבוי למי שיתפס על שקר. אבל אתם זה שקר. לקחת ריבית מאנשים זה שקר. לקחת 100, למה אתה לוקח 200? נתת 100, למה אתה לוקח 200? ריבית קצוצה וקציצות ואורז ותוספות, אל תשאל. לאן אתה מגיע? אחר כך קוצצים אותך גם. הכל קצוץ. כבד קצוץ, הכל קצוץ בסוף. מבינים על מה אני מדבר? הם גונבים. איזה דבר בעולם יש יותר משקר מלגנוב?